הולה, מה שלומכם? טוב, הפעם אנחנו בעמדה אחרת, פחות נוחה, אני צריכה להתכופף עליכם. העמדה השנייה תפוסה, אין מה לעשות. אז מה קורה? וזה בוקר! הגיע אלינו? אבישג. אבישג, אבישג, יש חלום לעשות משהו מגניב, אחר, שונה. אני נותנת לכם רמז, שימו לב למה היא לובשת. זה מה שהולך לקרות. וואי וואי וואי. אז אבישג רוצה משהו מגניב שעדיין ישמור על השיער הטבעי שלה כשהוא יצמח, ונראה לי שהלכנו על משהו מגניב. מה את אומרת? אני אהיה מחכה. ייי! אז עוד כמה שעות אנחנו נסיים. חכו לנו! הלו! טוב, שלב ההמתנה קרב ובא. תמתינו עוד מעט, זה קורה! הלו! תראו, תראו לאן הגענו. אבל זה לא מספיק לי, בא לי עוד. אז אני הולכת להעביר עוד. תמתינו! הלו! טוב, אני התחלתי, כבר מרחתי שורש, כמו שאתם כבר רואים. אני הולכת לעשות פה משחקי צבעים, אתם תמתינו ותראו מה יקרה, אבל יותר חשוב זה מה היא תגיד אחר כך. רגע! הלו! זה נראה לי השיער בהפתעה הכי שקט שהיה לי, אבל היה לי מה זה כיף איתה. אז נהננו והשתעשענו, ותראו מה קורה, תראו, תראו, תראו מה קורה. אני גם רוצה לראות. אז תמתיני. מה אתם אומרים? אין, הטלפון חייב לצלצל באמצע, אין מה לעשות. מה אתם אומרים? מה היא תגיד? מה אתם חושבים? בואו נראה. אז בואו נסובב אותך. רגע, זה יהיו את מנחות. תמתינו, אני אשתיק אותו. אי אפשר אחרת. יאללה. מוכנה? כן, נראה לי. בואי תראי לנו פה. רגע. יש פה בעיה, יש פה מכורה לסגול. ויש פה מישהי שסיפרו אותה ועשו לה משהו מגניב. יואו. אתם קולטים איזה רך ונעימו? אימא'לה. עם זה אני הולכת להסתובב עכשיו כל הזמן? רק אם את רוצה, אם את לא רוצה, יש לי מכונת תספורת. תראו איזה יפה לו! קצת גלגלים, קצת לילחים. יואו, זה משלם. ייי, אתם יודעים מה הכי מסקרן אותי? מה אימא תגיד? ומה יגידו בטלוויזיה? אוו! אפילו המסכה של הסגולה, אתם קולטים? אפילו המסכה הסגולה, יש פה מכורה לסגול. הקשבת לי חלום, נו. יואו! הקשבת לי חלום. ייי. גאד. אז אנחנו נלך לצלם אותה. ואתם תמתינו עד הפעם הבאה. ביי יוש!